כל תפילה של אבא גורם לי שוב להתרגש ולהבין שזה נותן לי כוח. איך שעתיד בפתח יבוא עלינו לשלום, כך הוא מברך אותי, עושה לי את היום. כי אין כמו בבית, שם הכל נכון ואמיתי, שומרים עליך ואת שיריך, שרים בחפלה אחותי רוקדת וכולנו מראים לה, הם מנגנים לה. לעוד קטעים לחצו על הלינק למעלה וצפו בפרק המלא.